Ooh, barrage. Groups in contact. Alright lads, let's get it done. Supply box ready to pick up. אחד על לידי. אני איתך. תעזרו לי. אני איתך, גיל. אה, זה ניר. לא, הוא פה, ממש לידי. באים. אין זה. בלי נשק, בלי כלום. לא, הוריד אותי! לא, הרג אותי. אה, נו, באמת. הוא פה. Mover spotted. Hostile operator. הוא, אתה רואה אותו? ראיתי אותו שמאלה. יש עוד אחד, אבל שם. סליף, בא אליך, הכל טוב. אני לא רואה אותו. לא ראית אותו ברכבות? אני לא רואה אותו, אני מסתכל מהצד השני. הוא פה, הוא פה! הלו זה. הנה הוא, עליי! אבזי! היה לו סטיין. יש לי, יש לי, בוא. גיל. לא, לא משנה, אני כבר פה באזור. אה, באונטי פה, קרוב מאוד. כן, הוא לידי. בתוך הבית הזה. שנייה, אני מביא מגנים ובא אליכם. הנה, אני רואה אותו. אחד, שניים, כמה? הייתי רק אחד. שניים, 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 הם שניים. איפה שני? בתוך הבית. הם מציצים למטה על הרכבת. דרוינג דרמייט. שבור, הבאונטי שלנו שבור. Enemy UAV overhead. מציץ לשמאל, מציץ לשמאל, עשיתי דאון לאחד מהם. השני לידו. הוא מכה אותו, כן. יצא, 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 חוץ למילים. לא מאמין. אחד דאון. גיל, תחפה. אני בא. אחד מת. עוד אחד, עוד אחד! דאון! פה עוד אחד איפשהו. אני הולך להחיות את שי. מת. מת. נשאר אחד איפשהו נראה לי. נשאר לו את הסאצ'ל. רגע, יש לי ארבי. שקט. Mover spotted. Be advised. זה שניים שנלחמים? RTB for resupply. Friendly loadout drop on the way. אני משתעל, אבל אני אמספיק, אותו טוב. אחד חי כאילו, יורה עליי מימין. שניים, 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 אחד נשאר בחיים! אחד בחיים! מת. טים וואי. תודה. מי באמת יורה? וואו וואו שי, אסון זז אליך שי, לא זז מהר אבל זז. ההוא לא פרייר, זה שיריתי לו. מובר ספוטד. אה, יש שם לואודאוט. כן, זה זה? הוא לקח לואודאוט. טרופס אין קונטקט. שי, עכשיו הוא על הבונקר.
צריך לראות אותו רגע. הנה הוא, למעלה. Troops in contact. הורדתי לו מגן. לא רואה אותו, אופה, הנה הוא למטה. פגעתי. אתה רואה אותו? מאחורי, הנה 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 הוא, קדימה, בוא. שבור! יואו! איי, הוא עבר לצד השני. זה היה יפה. טוב, אנחנו רוצים חנות. לא! אופה. שבור! דאון! עשיתי דאון לאחד. אופ אופ אופ, גיל בא אליו מישהו. גיל, יש פה מישהו. אני רואה. UAV entering the AO. דאון לשני. אחד נחת על החנות. אחד נחת על החנות. אני בא אל גיל, שלא יהיה לבד שם. פה הכל טוב. איך יא? Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. איפה, אני לא רואה אותו, אוקיי. צנף מאחורי מכולה. מה? בואו, לידי, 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 לידי. איפה לידך, מאחורה? מה, ניר? לא, הנה, גיל הרג אותו. תן בי, תן בי טפ. תעלו למעלה, תעלו למעלה. יורים עלינו. תן בי טפ, תן בי טפ. יורים עלינו. מאיפה? מלמטה. כן, זה מה שזה. שימו מגנים. אתם רואים מי ימין את הקבוצה? כן. זאתי בבאונטי. Be advised, UAV is bingo fuel. יש עוד קבוצה, כן. בוא ניקח שמאלה. תקנו עוד UAV. לא משנה. יש לי, אפיל? לא, עדיין לא. טוב, תפיל, יש עליי עוד אחד. Friendly UAV overhead. תיזהר, הם יראו אותנו עוד מעט. בבית פה ליד. אה, הוא יצא אחורה! מת! הוריד אותי. אני בסדר, אני בסדר. נשאיר פה. הוא פה, הוא פה, הוא פה! איפה פה? תגיד לי, מה אתה יורד? תחי את אחי את גיל, לא? גיל בסדר. קצת בשטח פתוח, חברים שלו מקדימה. יש לו עוד חברים מקדימה, אחי. אתה מבין שהגז יסגור אותנו ואנחנו נהיה חייבים לטוס. לזה אני מתקדם. אתה יודע, אני מתקדם עם אל גיל. אני אחפש אותו, הנה אני רואה אותו. ליד הביקה. טים וייב, טים וייב. צעית? כן. אבל... פגע, פגע, פגע. מאחורינו, מאחורינו ירו בי. מלמעלה, מלמעלה. מלמעלה, מלמעלה. תחי את עצמי. אני מחי את עצמי. דאון, עשיתי לו דאון למעלה. איפה שסימנת? על הגג, על הגג. מולי, הגיע אלינו רכב. הרגתי את ההוא שמה, טים וייב שמה. עליי, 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 עליי! מתחבא פה, מתחבא פה בחיים! מהר, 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 הוא פה, שוכב לידי! עליי, באתי להחיות אותך. לא, לא, זה הזמן להחיות. אני לא עולה.
הם מעלינו, הם בדיוק מעלינו. הנה! אחד מת. On my target. This is Striker 3-1, good copy. Strike get back. נשארו עוד, אנחנו 3-2. No hits on that run. אל תעמדו לידי, אני הטארגט. טוב, לא משנה. Make for target location. אנחנו 3-2. Relocating the safe zone. הם יצטרכו לבוא אלינו. הנה הוא משקר. אחד פה, אחד כאן. כן, כן, כן. בצריח. מצנח. שבור, שבור, שבור. זה מצנח שבור. הוא בדאון. יש עוד אחד למעלה. יש עוד אחד מאחורינו. הנה. טוב. הרגתי את האחרון, הרגתי אותו. והוא? יפה מאוד. 11 הריגות, מה דה פאקה? זה ההוא שעשית לו דאון, אז הוא חזר לחיים. הוא רץ שם משמאל, מסכן. יואו, ראיתם שירו בחבל? ראיתי! איזה גדול! מה? מה זה היה? לא יודע מה זה, לא יודע. הורידו אותי בחבל. מי לא עלה על המסוק? שומת בגז. טוב, גיל.